בקליניקה היה מרביץ, אנחנו רוצים אח שוחט ועצבני. שזה יש לנו את ה-F Money של דוק. ה-F Money מביא איתו את הבשורה המודרנית. אמנם שורטבורד עם טייל צר, מסתיים בראונד טייל, אפשר להזמין בכל מיני וריאציות, אבל מה שמיוחד בו זה כל האזור הקדמי הזה, שנועד לאפשר קצת יותר סלחנות, במיוחד בתנאים שלנו, שהגלים בארץ עוברים מדחיפה מאוד חזקה לחלק שטוח ואז לשור ברייק. אז יש לנו פה ברמת האוטליין גלשן שעובר מחלק יחסית צר מאוד באזור הטייל, מתרחב פה לחלק הייתי אומר בינוני ברמה, בהשוואה לגלשנים אחרים. וכאן אזור החזה לגלשן שהוא 15-18-5 מיליון ברוחב, אזור החזה יחסית מאוד מורחב כדי להקל על הגולש בחתירה, בכניסה לגל וגם בחלקים שטוחים. פיצ'ר מאוד מיוחד שהוא די הסיגניצ'ר מרק של דוק, שלמדתי מהגלשנים שלו, זה הפוילינג שלו, זה חלוקת האובעים. המעברים שלו הם מאוד מאוד רדיקליים, אבל בצורה כל כך אלגנטית שצריך לקרוא את זה כמו שצריך. יש פה נפח, זה גלשן שהוא 2.5-16, כלומר הנפח פה הוא די גדול, זה גלשן 26 ליטר. אבל המעבר פה לטייל מאוד מאוד דק, מביא לגלשן יכולת של התניידות על הגלשן בצורה הזאת, על הגל, סליחה, בצורה הזו, והסיבובים בתוך הפוקט, ברמה שמרגישים את החותמת, את החתימה בעצם של דוק, וזה בכל גלשן, בכל הדגמים שלו הרגשתי את זה. בעצם אחד הסודות זה הפוילינג של כל שייפר, איך הוא עובר מהחרטום למרכז ולטייל, אבל אפשר לראות את זה פה, יש לו נפח יחסית משמעותי, וכאן הסיומת היא מאוד מאוד דקה. זה מאפשר פה, שאנחנו עצבניים מאוד ומגיעים בנקודה האחרונה, הנקודה הנכונה הקריטית, שאנחנו רוצים לנעוץ את הגלשן, כל הקסם קורה כאן. ובעצם הגלשן שלא מאפשר את זה, ונגיד גלשנים אחרים שהם עם טיפה ליותר נפח באזור הזה, הם היו דוחקים אותנו החוצה מהמים, כי הייתה התנגדות גבוהה. הגלשן הזה מאפשר להשקיע את כל המאמצים, ועם הטכניקה נכונה והכל מסתדר טוב, להביא ביצועים ברמה אחרת. גלשן מרגש.